בוקר טוב מאזינים ומאזינות יקרים, ברוכים הבאים לוובינר של ממש, וובינר שירחיב את הידיעות שלכם בתחום המיתוג, המכירה בהקשבה והמאזן הכלכלי בעסק. על מה אנחנו נדבר היום? אנחנו נדבר היום על מיתוג, מכירה ושקלים לעסק, טיפים של ממש. המאזינים שממשיכים איתנו זה הוובינר השלישי בסדרה. הוובינר הקודם אנחנו העלינו את בעיות בעסק. עכשיו על בעיות וטעויות. עכשיו אנחנו נותנים לכם טיפים, בין אם להתמודד, בין אם לעקוף, כלומר לא להגיע מלכתחילה לאותן בעיות, ובכלל, איך להצליח בעסק שלכם. את הוובינר היום נעביר 3 מרצות. אני הראשונה, שימו לב, פה למטה אני מראה עם החץ, אני עופרה אלמוג, בעלת סטודיו עופרלה, מעבירה את ההרצאה הראשונה, כ-20 דקות. מיד אחריי תהיה אריאנה, מכירה בהקשבה, טיפים בנושא מכירה בהקשבה, שימו לב, זה הלוגו שלה, ותסכם את הוובינר, אביטל זברגר, שימו לב, זה הלוגו שלה, כל הקשור לנושא כלכלי, איזון כלכלי בעסק. אילו טיפים יובילו להצלחה, ואיך המיתוג בעסק יכול לתרום לכך. אני עופרה אלמוג, נצא לדרך. מעט עליי, זו אני, למי שטרם פגש. זה העסק שלי, עופרלה. העסק היה מזה כמה שנים, הניסיון שלי הוא כבר של עשרות שנים בתחום, בעברי כשכירה בחברות הייטק, חברות ביטחוניות, אלביט פלסן, היום עצמאית לחלוטין, עם עסק פורח, חברה בהתאחדות התעשייה, בלשכת המסחר בחיפה, מתנדבת באגודת ידידי אוניברסיטת חיפה, ומרצה בהתנדבות ברוטרי. ופה היום כדי לספר לכם, ממש ממש בכיף, איך אפשר להתמודד בעולם הגדול, ולא צריך, באמת, באמת שלא צריך את הכסף הגדול. כל אחד יכול. חברים, מתי בפעם האחרונה קיבלתם מתנה? מתנה שאתם ממש, ממש, ממש צריכים, אבל לא ידעתם ממי לבקש. לא ידעתם איך זה נראה בדיוק. לא הייתם בטוחים שזה מתאים, עכשיו זה לא הזמן, גם אין לכם כסף לדברים חדשים, ותחנו לכם את המוח כל המומחים. רגע לפני שאתם מרימים ידיים, יש לי משהו בשבילכם. אני יודעת, כל אחד היה בקורסים, היה בסדנאות, היה במפגשים, היה במלא דברים, והבטיחו לו מלא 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 דברים. תקשיבו, אני פה, כי גם אני קיבלתי אותם. ואני לקחתי את הדברים שהתאימו לי, ושעזרו לי, וראיתי איך הם עזרו לי, ואומרים, אין חכם כבעל ניסיון. אני באה ואומרת מה עזר לי, מה היה טוב לי, ואיך מהניסיון שלי, של כל השנים אחורה, עבור כל העסקים שעזרתי להם, וכמובן התוצאות הצליחו, אני לוקחת את ההצלחות האלה, אוספת אותם ומביאה אותם היום לכם, כדי שגם אתם תצליחו. נותנת לכם נקודת זינוק הרבה יותר גבוהה. המטרה שלי היא שאתם תצליחו בעולם, כי אם אתם תצליחו, כולנו נצליח. אני חושבת שזה פשוט מרגישה כמו סוג של שוויון עבור העולם. ראו בזאת שליחות. ובכן, מהי המתנה? המתנה היא בלי כסף, מצדכם, היא בלי מחויבות, היא בלי תנאים, היא בלי ערבויות, ממש ממש מתנה, אתם הולכים לקבל עכשיו, ברגע זה. רוצים? אבל רגע, באיזו מתנה מדובר? נותנים לכם מתנה, מה לא תיקח? טוב, אני אגלה לכם בכל זאת. מדובר בטיפ, ועוד אחד, ועוד 2 או 3. הטיפ הראשון, טיפ פשוט. היה פשוט, קצר וקולע. אל תנסה להתחכם. מסר פשוט, מבצע פשוט, לא חכם, אבל פשוט. תקשיבו, אתם לא יודעים מי הקהל שלכם, מי רואה אתכם, אתם צריכים לדעת מי קהל, סליחה, אתם צריכים לדעת מי קהל היעד שלכם, זה חובה, זה דבר ראשון, עוד בטרם הקמתם את העסק, אם אין לכם קהל יעד, עבור מי תקימו את העסק. מתכוונת, כשהלוגו שלכם נחשף בעולם, אני מתכוונת בעולם כי היום הכל ויראלי, אז אתם לא יודעים לאיזה פינות בעולם זה מגיע, שהלוגו שלכם יהיה לוגו חכם, אבל לא מורכב מדי, כי אם הוא יהיה מורכב מדי, יכול להיות שיש לכם לקוח אי שם, שלא יבין מה אתם רוצים ממנו. חשבו על זה. ולמה כדאי
שאתם תדבקו בפשטות ולא בתחכום יתר. אם זה פשוט, זה קצר, זה זכיר, זה מובן, זה מתמקם לו מיד בתת מודע של אותו צופה, ועושה את הפרסום הכי טוב שאפשר. הפרסום, שתדעו, רק כדרך אגב, הוא פרסום לתת מודע. העיניים רואות, התת מודע קולט, המוח מעבד בעין. עד שהמוח קולט את מה שראו העיניים, המון זמן עובר, בין אם זה על כמה שניות, זה לא משנה. על התת מודע, הכל נכנס עוד לפני שהספקתם לחשוב על זה. תכף אני אסביר לכם ואראה לכם למה אני מתכוונת. ואם כבר פשוט, כדאי שיהיה גם קליט, כמובן, צבע אחד או שניים, בטח צצים לכם בראש סמלים של חברות הסלולר, סגול, כתום, כחול, עולה לכם משהו? לזה אני מתכוונת. צבע קליט. צורה מדויקת, מותאמת לרעיון. למשל, דמיינו את הסימן ווש של נייקי, אתם לא צריכים כבר לראות שירשום מעל נייקי, כבר לא צריך לרשום, אתם כבר מזהים, רואים את הווש, אתם אוטומטית חושבים על הנעליים, חושבים על החברה, חושבים על המותג, נכון? בסדר, זה לקח להם זמן, זה לא קרה ביום אחד. לא תוך יום נהפכים למותג, אבל אם עושים את זה נכון, ולאט לאט מורידים סממנים, כי זה כבר זכיר אצל הקהל, אצל קהל היעד, שיחקתם אותה. וכמובן שיהיה לכם סמל מיוחד. ובכן, אתם בטח רוצים דוגמאות לסמלים מיוחדים, לפרסומים מיוחדים. ברור, חשבתם שהוובינר הזה יהיה בלי דוגמאות? הנה, תמונה שווה 1,000 מילים. בבקשה. פאב לונדוני, שנקרא 8, שנמצא ברחוב בלונדון, מספר הבניין או מספר 8, החליט לקחת את המוטיב וללכת איתו עד הסוף. האם הם יקראו לפאב, ירשמו את המילה 8 באנגלית? האם הם יציירו את הספרה 8? האם אפשר גם וגם? מה אתם אומרים? זו התוצאה. כן, אפשר גם וגם, אם לוקחים מעצב מאוד מוכשר, שיודע לראות מעבר, יודע לפרק, ויודע להעביר את זה הלאה, שימו לב, זה אפילו הפך לטריידמרק, זה סימן רשום, זה זכויות יוצרים עבור החברה, זה הלוגו של החברה שלהם, הם שיחקו אותה, עשו את זה כל כך נכון, ספרה אחת, שם אחד, שילבו אותם ביחד, כל הכבוד, פשוט וקולע, חכם וקליט. חברה נוספת, חברה שמספקת המון מוצרים. עכשיו, איך אפשר לרשום בלוגו אחד את כל המוצרים? הרי לוגו זה לא רשימת מכולת. אבוי למי שירשום בלוגו שלו את כל הדברים שהוא עושה. לוגו שיהיה מילה 2, סמל, אבל שלא יהיה בשום פנים ואופן רשימת מכולת. רוצים לפרט? תוציאו פלייר. רוצים לפרט? פרסמו באתר. לא בלוגו. מישהו אחד העז. לא רשימת מכולת, תמונת מכולת. חברת יוניליבר, בוודאי רובכם מכירים, ומי שלא אני אספר, לא צריך לדאוג, זה בסדר. חברת יוניליבר מספקת מוצרים מגוונים מאוד, החל מפירות וירקות ובשר ודגים וגבינות. המגוון שלה רחב, ואי אפשר לספר על כל הדברים שהם מספקים. ולכן ראו, הם מספקים מזון, הם מספקים פירות, קר, יש להם כנראה גם חולצות, אני משערת, אתם מאוד אוהבים את זה, הלב כאן לא נמצא כאן במקרה, גם מוצרים חמים יש להם, שימו לב, יש לנו פה שמש, יש דבורה, בטח לדבש, בטוח הם מספקים לדבש, בקיצור, יש להם אין ספור, שימו לב, יש לנו כאן כנראה איזושהי עוגה וכפית לקפה, הנה הקפה שנמצא כאן, בקיצור, רק מזה אפשר להבין, אני חושבת שזה אולי תרנגול קמיני, פלפל חריף או פלפל רגיל, המון מוצרים בקיצור. שימו לב, כשאתם מסתכלים, כל מה שאתם רואים זה יו של חברת יוניליבר. אתם רוצים לדעת מה? אולי באותו רגע לא תבינו. התת מודע שלכם קלט את זה מזמן. עכשיו, כשתראו את הלוגו של יוניליבר על המשאיות שמסתובבות בארץ, לא שאני עושה פרסומת, אני רק מספרת, אתם תסתכלו ותגידו, הנה החברה שמייצרת או משווקת 1, 2, 3, 4, 5. בסך הכל ידעתם מה מכיל האות יו. והאם להיות יצירתי מדי? זה טוב? זה רע? למה אתם חושבים בפרסום כאן? שימו לב,
אנחנו רואים אוטובוס, ואם תסתכלו טוב טוב טוב, האוטובוס לא נמעך. זוהי אשליה שנוצרה על ידי ההדבקה של הפוסטר על גבי האוטובוס. בסדר? להירגע, האוטובוס לא מעוך, הנוסעים בריאים ושלמים, הנחש לא אמיתי. הוא נראה אמיתי, הוא לא. ועכשיו נשאלת השאלה, האם הפרסומת הזו טובה או לא? בתור התחלה מדברים על זה, פורסם בכל העולם. בתור המשך, אני משערת שאתם יודעים שמדובר בגן חיות, ואם גן חיות עושה כזאת השקעה, האם הייתם הולכים לראות? האם הייתם לוקחים את הילדים שלכם? נראה מסוכן מדי, נראה מעניין, מושך, דוחה. הבחירה היא שלכם, זו עוד דרך לפרסומת, פרסומת בעיניי, פרסומת מצוינת, חזקה, לא שוכחים דבר כזה, כי זה שונה מאחרים. דוגמאות שאני יכולה להביא לכם פה בארץ הם השלטים, השלטי חוצות, כשאתם נוסעים ואתם רואים שחלק מהפרסומת בולט החוצה. זה עוד איזשהו אפיק נוסף של פרסומת, מה שנקרא לצאת מהקופסה תרתי משמע, יוצאים מהמסגרת, אוקיי? טוב, אנחנו נמשיך. אם אנחנו רואים שגם בפרסומת זה תופס, אז מה? אז במה אני יכול להשקיע? בואו נשקיע בפרסומת, בואו נשקיע בשירות, בואו נשקיע במוצר, אפילו במועדון חברים שהשקעתם. תשקיעו. חברים, איך משקיעים? נעבור לטיפ הבא. הטיפ הוא, היו אתם, דמיינו אותם. למה אני מתכוונת? אתם נותנים שירות או מוצר למישהו, נכון? אם המישהו הזה לא היה קיים, העסק שלכם לא היה קיים, נכון? עכשיו, שימו את עצמכם בצד השני. אם אתם רוצים שיבואו אליכם לקוחות, נסו רגע להיות בצד השני של הדלפק וחישבו, או בצד השני של הדלת כניסה וחישבו, למה הבן אדם שעומד ממול הולך להיכנס או הולך להתקרב אליכם ולשאול, שלום, מה אתם מציעים? כדי שזה יקרה, אתם חייבים לשים את עצמכם בצד השני. אם אתם תקומו בבוקר ותגידו, אני הכי טוב, אני היחיד, אין חוץ ממני, רק אליי יבואו, תשמעו, אני מאחלת לכם בהצלחה, אבל התחרות בחוץ מראה סימנים אחרים. לא נראה לי שעם כל כך הרבה אופטימיות וביטחון עצמי בלבד, אפשר להצליח. אם כך, גם אתם מקבלים שירות, גם אתם קונים מוצר, גם אתם רואים פרסומות בכל מדיה אפשרית. אם כך, למה? למה שלקוח שלכם יהיה שונה? הוא שונה. אתם יודעים למה? אני אגיד לכם. כי בעבורכם הוא האחד, היחיד והמיוחד. או בכל אופן, גרמו לו להרגיש כך. הכנתם כרטיס ביקור, ודאו שפרטי יצירת הקשר גדולים וברורים. הרי לשם כך הם שם, נכון? הכנתם פרסום ברשת, ודאו שאתם מפרסמים בפורומים שבו נמצא קהל היעד שלכם. אתם כבר יודעים מי הוא, נכון? היו ישירים גם כשזה כואב. שימו לב לפרסומת. שוב, פרסומת שלא דורשת מילים. היא אומרת את הכל בפרצוף. או היו רגישים ומלטפים, אם זה משרת את המוצר שלכם. פרסומת למרכך שיער. כן, תראו איזו חשיבה יצירתית, פשוטה, ישירה, מקולעת. ולא, לא עוד אישה עם שיער גולש. את זה אתם תזכרו, אתם תחפשו את המוצר. לא להיות עוד אחד, זכרו, להיות האחד. הקפידו על הפרסום. השם שלכם תלוי בכך. אני לא יודעת אם החברה התכוונה או לא התכוונה לפרסם באופן הזה. אבל האם ככה אתם רוצים שיזכרו אתכם? אלא אם כן, אתם מנתחים פלסטים. אז מה מיוחד בכם? למה לי לבחור בכם? מה מיוחד במוצר שלכם? בשירות? במיקום? מה? נניח ואתם חנות רהיטים. טיפ חדש. בואו נראה. מה אני יכולה לחדש בנושא חנות רהיטים? לכם. אולי ידעתם ואולי לא. מוכר סלונים ופינות אוכל הגיוני, נכון? יש עוד כמוך, נכון? הרבה יותר גדולים ממך, נכון? ונניח לרגע שהחלטת החלטה. מהיום אתה כבר לא קטן. המטראז' לא השתנה. מהיום אתה לא עוד חנות בשכונה. גם פיסת הנדל"ן לא השתנתה. אם כך, איך עושים זאת?
איך? פשוט מאוד. אל תמציא את הגלגל. מישהו כבר עשה זאת לפניך, אבל לשדרג אותו אפשר. או תוסיף אורות מנצנצים, וכולם יסתכלו עליך. תוסיף לו עטב בין הפסים, לגלגל, כן? וכולם ישמעו אותך, או עליך. תוסיף בקבוק שתייה מעל, וכבר נכנסת גם לנישת הבריאות. זה הכל. טיפ קטן שמוציא אותך גדול. זכרו, שדרגנו גלגל. ואם נחזור רגע לחנות, כי בכל זאת, כבר עשו את כל מה שאמרתי על הגלגל, מוכר פינות אוכל, נניח, רק נניח שבבטחי האוורור באזור התצוגה, תניח ביסום וניחוח קינמון או וניל. ונניח, רק נניח, שבפינות הסלון תניח, אבל רק נניח. טוב, אני אשאיר לכם את זה כמו לדמיון. תתפרעו. מותר להתפרע, שימו לב שלא התפרעתם יותר מדי, בכל זאת, אתם רוצים שהלקוח יצא עם קנייה, ולא יצא עם טראום. טוב, שישאר גם קצת ממך, רעיונות יש בלי סוף, דוגמאות היום חשופות בכל מדיה, צאו לדוג, ביצעו מה מתאים לכם. עשו שינוי שיאפיין ממש רק אתכם. איך תדעו שהצלחתם? נראה לי שזה משהו שבשבילו לא צריך שום טיפ. פשוט יודעים. בהצלחה. אבל, רגע לפני, יש הדרך. עד שתגיעו להצלחה המסחררת, ממליצה לכם להישאר פה ולקבל עוד טיפים. על מה, ממי, מתי? טוב ששאלתם. זוכרים תמונה שווה 1000 מילים? זוכרים בהתחלה 2 לוגויים נוספים הוצגו מעבר לשלי. בטרם אציג את המרצה הבאה, רציתי לספר לכם. כפי שפתחתי, זהו הוובינר השלישי מתוך סדרה שקדמה לכנס. ב-21 במאי, השנה, 2014, בשעה 9 בבוקר, אנו נערוך כנס. כנס שאוסף את כל הכלים שהענקנו לכם בוובינרים המקדימים. בנוסף, אתם תקבלו, כמובן מי שנרשם לכנס, תקבלו דפי הכנה מראש לכנס. זה לא הולך להיות עוד כנס. כמו שהבהרנו עד עכשיו, או ניסינו בכל זאת להסביר, אנחנו לא רוצות להיות עוד כנס. אנחנו רוצות להיות הכנס, שתצאו ותגידו, סוף סוף מישהו נתן לי כלים באמת. ולכן אתם מקבלים שיעורי בית לכנס. כן, אמיתי. אתם מקבלים דפי עבודה. כמובן, אתם תבחרו אם למלא אותם מראש או לא. המלצה שלי כדאי לכם. למה? כדי שתגיעו לכנס עם התשובות. ואנחנו נעלה דברים חדשים ונוספים, ונוכל לעזור לכם תוך כדי הכנס לקבל כלים בתשלום של הכנס בלבד. לא צריך לקחת עכשיו קורסים שעולים אלפי שקלים והשקעות עתק. גם אנחנו היינו שם. גם אנחנו פעם היינו בתחילת הדרך. ורוצים לעזור לכם להתקדם מהר יותר, טוב יותר, נכון יותר. איך נרשמים? אתם תקבלו בסוף הוובינר לינק להרשמה לכנס. עלות לנרשמים, למקדימים להירשם, היא 97 שקלים בלבד ל3.5 שעות. לשכת המסחר בחיפה, ניתן להגיע ברכבת בשיא הנוחות. החל מה-16.5, חברים, שימו לב, המחיר יעלה ל117 שקלים, ויישאר על מחיר זה עד יום הכנס. כדאי לכם להקדים ולהירשם. ועכשיו אני שמחה להעביר את השידור לטיפים בשיחת מחירה. אני מזמינה את הגברת אריאנה שלם להשיב לכם בנושא. יום נפלא. עופרלה. עופרה, תודה רבה. אני כבר מעלה את המצגת שלי, עוד שנייה אחת. בשמחה. כן, בבקשה תורידי את השיתוף שלך. אז בוקר טוב לכולם, אני אריאנה, ואני אדבר היום על כלים מעשיים ליישום מיידי במחירה דרך הקשבה. בוקר טוב, אני אריאנה שלם, מנהלת בית הספר לחשיבה חיובית. אני רואה שאני לא אני מתנצלת, אבל לפעמים צריך לבדוק כדי לראות שכל הטכנולוגיה עובדת כמו שצריך. אז אני מנהלת בית הספר לחשיבה חיובית, מומחית למדעי ההתנהגות, מאמנת עסקים לחשיבה חיובית ומחירה דרך הקשבה,
ואם לא הזכרתי, אני התחלתי לפני שבוע וחצי בערך, גם לכתוב ספר על הנושא הזה של מכירה דרך הקשבה. למה כדאי לך ולך להקשיב לי עכשיו? בהדרכה זו נדבר על 2 מילות קסם שמשרות אווירה של רצון טוב והדדיות. זה נכון בכל שיחה, וזה חשוב במיוחד כשמדברים על מכירה דרך הקשבה. נדבר על התבנית של מסלול מכירה בהקשבה, זה כמו נוסחה כזאת של מכירה בהקשבה, ועל התסריט, מה ההבדל כמובן גם בין מסלול הקשבה לתסריט הקשבה, ואני מקווה שבסוף עוד תחליטו שאתם אוהבים למכור. אני מזמינה אתכם באהבה רבה לשאול שאלות. רשמו את השאלות בחלון שמתחת לוידאו, אני אשתדל לענות על כל השאלות בסוף הוובינר. אם לא אספיק, אני מבטיחה לשלוח תשובה גם במייל למי שמשאיר מייל. לפני שנתחיל, בואו נזכר בעקרונות. לתת ולקבל זכות דיבור, מודעות לרגשות, אחריות לתגובות שלי, מודעות לשפת הגוף של הדובר, שפת הגוף של הדובר עוברת גם בטלפון, ודיברנו על זה בוובינרים הקודמים, חיקוי שפת גוף וחזרה על ביטויים, מילה טובה זו מתנה, בלי עצות, בלי שיפוטיות ובלי ביקורת, ולנווט את השיחה דרך שאלות קסם. אלה 7 עקרונות של הקשבה אקטיבית, וכשאנחנו מדברים על מכירה דרך הקשבה, אנחנו משתדלים ליישם את כל העקרונות האלה בשיחה שלנו. זה נותן אווירה טובה, זה משרה אווירה של אמון והדדיות בשיחה, והשיחה מתנהלת בצורה נינוחה. אני קוראת לזה שיחה שבה אתה נהנה והלקוח קונה. אז בואו נתחיל עם 2 מילות הקסם. המילה הראשונה היא תודה. תודה ששיתפת אותי ברגשות שלך, תודה ששיתפת אותי בקשיים שלך, תודה ששיתפת אותי. תודה שהבהרת לי את הנקודה הזאת, תודה שהבהרת לי את המצב שלך, תודה שהבהרת לי להגיד תודה כשהלקוח משתף אותנו בהתלבטויות שלו, כשהלקוח משתף אותנו בקשיים שלו. תודה שאתה מזכיר לי. לא פעם הלקוח מזכיר לנו כל מיני דברים, וכדאי מאוד להגיד תודה. תודה שאתה מזכיר לי לדבר גם על המחיר. תודה שאתה מזכיר לי לדבר גם על. תודה שאתה מזכיר לי שעוד לא סיפרתי לך, וכן הלאה. תודה שאתה שואל. כשהלקוח שואל אותנו שאלה טובה, כדאי מאוד לבוא ולהגיד תודה שאתה שואל, זה מעודד אותו לשאול עוד שאלות, ואנחנו רוצים שהלקוח ישתתף בשיחה, לא רק שהוא ישתתף בשיחה, דיברתי בוובינרים הקודמים, אני חושבת שזה היה בוובינר הראשון, אנחנו רוצים שבשיחה הזאת, הלקוח שלנו ידבר 70% מהזמן. זו הדרך שבה הוא ישכנע את עצמו לקנות ממני, ממך, ואני אדבר רק 30% מהזמן. בעיקר אשאל שאלות. בתור כלל אצבע, מומלץ וכדאי להגיד תודה לפחות 3 פעמים במהלך השיחה. תודה היא מילה מאוד חשובה, ואנחנו משום מה לא כל כך משתמשים בה. המילה השנייה היא בבקשה. ספר לי בבקשה. דרך מצוינת לגרום ללקוח לדבר. ספר לי בבקשה על היום שלך, ספר לי בבקשה מה הקושי שלך, ספר לי בבקשה. תאר לי בבקשה. תאר לי בבקשה את היום שלך. תאר לי בבקשה איך אתה הולך להשתמש בסכין שאתה רוצה לקנות. תאר לי בבקשה מה הקושי. תאר לי בבקשה. אריאנה, תעצרי, כי אני לא רואה אותה. אני רואה אותך, סליחה, תמשיכי. אוקיי. אז בואו נמשיך. אמור לי בבקשה, מה דעתך על?
כהתחלה לשאלה, וכשאנחנו מבקשים, בדרך כלל הצד השני מוכן לתת לנו. אז אמור לי בבקשה, מה דעתך על איזושהי הצעה שיש לי להציע, איזשהו פתרון שאני רואה, אמור לי בבקשה, מה דעתך על. ותסביר לי בבקשה את הקושי, תסביר לי בבקשה מה הסיבה, תסביר לי בבקשה. גם כאן כלל אצבע, להשתמש במילה בבקשה לפחות 3 פעמים במהלך השיחה. זה בסדר לבקש. אנחנו ב-99% מהמקרים נקבל את מה שביקשנו. ואנחנו, כמו שאמרתי, רוצים לעודד את הלקוח שלנו לדבר. ככל שהוא יספר לנו יותר על הקשיים, על האתגרים שיש לו, ועל תמונת האופק שלו, על איך הוא רואה את המצב שלו אחרי שהוא ירכוש את המוצר או השירות שלנו, ככל שהוא ידבר על הדברים האלה יותר, כך הוא ישכנע את עצמו לקנות ממני. עכשיו שלמדנו את 2 מילות הקסם, בואו נעבור למסלול של מחירה בהקשבה. מסלול, כפי שאמרתי, הוא נוסחה. בעצם זו הדרך שמעבירה את השיחה מההתחלה ועד הסוף. ויש בדרך הזאת 5 תחנות או 5 שלבים. התחנה הראשונה היא סיבת הפנייה. בין אם אני פניתי ובין אם הלקוח פנה אליי, סיבת הפנייה. השלב השני הוא מציאת המטרה המשותפת. השלב השלישי בדרך הוא מציאת דרכים להגיע למטרה המשותפת. לפעמים יש רק דרך אחת, לרוב יש יותר מדרך אחת. וכדאי לדבר על הדרכים השונות ולאפשר ללקוח לבחור את הדרך הטובה עבורו. המטרה שלנו בשיחה היא לעזור ללקוח לבחור את הדרך. וכן, לפעמים הדרך הטובה עבור הלקוח היא לאו דווקא השירות או המוצר שאנחנו מוכרים לו, וזה בסדר. ברוב המקרים אתם תגלו שהדרך הטובה היא כן בחירה של מוצר או שירות שאתם נותנים. 5, זה לוח הזמנים. לקבוע לוח זמנים ליישום כדי להגיע למטרה. ולוח הזמנים כולל לוח זמנים לתשלום. תשלום יכול להיות מיידי, התשלום יכול להיות בחלקים. לקבוע לוח זמנים לתשלום זה חלק מלוח הזמנים הכללי של היישום של אותה דרך שבה הלקוח בחר. אז כך נראה המסלול. זה הצומת הראשונה במסלול שלנו, ותכף אני אגיד למה אני קוראת לזה צומת. סיבת הפנייה, זו הצומת השנייה, מציאת המטרה המשותפת, הצומת השלישי דרכים למטרה, בחירת הדרך הכי טובה ללקוח, ולוח הזמנים ופעולה ראשונה. להתחיל מיד, להפעיל, ליישם, להתחיל מיד. אז בואו נראה. כדי להגיע למסלול הקשבה, יש צורך בהכנות מראש. צריך שאלות לבירור הרצון והצורך. אלה השאלות שיעבירו אותנו מהצומת הראשונה לצומת השנייה. צריך שאלות להעברת המטרה המשותפת. אלה השאלות שיעבירו אותנו מהצומת השנייה לשלישית. צריך שאלות לגבי הדרכים להגיע למטרה המשותפת. אלה השאלות שיעבירו אותנו מהצומת השלישית לרביעית. חשוב מאוד לזכור, מה שברור לי לא בהכרח ברור ללקוח.
ולכן גם אם זה מאוד מאוד ברור לי שהדרך הנכונה היא לעשות משהו או לבחור במשהו, רצוי לשאול כדי להבהיר את הנקודה הזאת גם ללקוח, ולנסח שאלות שהן מלהיבות, שמעוררות תשוקה. שאלות כאלה הן בדרך כלל שאלות של אם אז. אם תעשה כך וכך, אז יקרה כך וכך. כמובן, ננסח את זה בצורה של שאלה. לחילופין אפשר להשתמש בתיאורים. Okay? אם זה המצב ונעשה כך וכך, מה יקרה אז? עוד הכנות. כדי להכין שאלות לבירור הרצון והצורך, צריך להכיר את התכונות של המוצר או השירות, את הסיבות לתכונות. זה בעצם הייחוד שלי ושלך, שמצורף בעצם למוצר או השירות שאני מוכרת. להמיר תכונות לתועלות. לדבר על תכונות במושגים של תועלת ללקוח. וכן, דיברתי בהדרכה הקודמת, המחיר הוא חלק מהתכונות של המוצר או השירות שאני מספקת, וגם חלק מהתועלת ללקוח. וכך גם לוח הזמנים שלי. לוח הזמנים, היומן שלי, הוא חלק מהתכונות של המוצר. אני פותחת קורסים, ואני רושמת אותם ביומן, והתאריכים האלה של הקורסים הם חלק מהתכונות של הקורסים. המשך של ההכנות, כל מי שנרשם לכנס, עופרה דיברה לפני רגע על כנס ממש, שמתקיים בחיפה ב-21 במאי, ב-9 בבוקר בלשכת המסחר בחיפה. אז כל מי שנרשם לכנס הזה מקבל דפי עבודה. אני מאוד ממליצה להירשם מוקדם, לא רק בגלל המחיר, אלא בעיקר כדי שיהיה לכם זמן לעבור על הדפים האלה ולמלא אותם. ובכנס אני אראה לכל מי שמגיע איך להמיר תועלות לשאלות. כל אחד ירשום בכנס את המסלול המתאים למוצר שלו. המסלול שהראיתי כרגע הוא כללי, ולכל מוצר, גם שלי, גם לקורסים שלי, אני עושה מסלול מיוחד שמתאים לאותו מוצר. מסלול שבו אני מפרטת את התועלות של אותו מוצר. אז הנה דוגמה למסלול הקשבה. דוד התעניין בקורס הקשבה שווה זהב, דוד הוא לקוח שלי, והתגובה שלי הייתה, תודה שאתה מתעניין, בבקשה ספר לי קצת על עצמך, איזה קושי או אתגר אתה מצפה שהקורס יפתור לך. ודוד היסס, הוא לא התחבר לשאלה, לא ממש הבין אותה, ואני אז החלפתי את השאלה, זאת אומרת, שאלתי שאלה נוספת, ואמרתי, בבקשה, תאר לי איך אתה רוצה שיראה היום שלך. ואז, מה שגיליתי היה שהוא רוצה בעצם 5 שיחות ביום. הוא רוצה לנהל 5 שיחות ביום. וכששאלתי מה הסיבה שהוא לא מנהל היום 5 שיחות ביום, גיליתי את הצורך. הוא לא מרגיש, הוא לא רוצה להרגיש שהוא מוכר. לא נוח לו עם ההרגשה הזאת, זה דוחה אותו, וזו הסיבה שהיום הוא מנהל בקושי שיחה, לא היום, לפני הקורס, הוא ניהל בקושי שיחה אחת ביום. אוקיי? וכשסיכמתי את השלב הראשון, עברתי לשלב השני. מציאת המטרה המשותפת, איך אני יכולה לעזור. שאלתי, אם כבר אחרי השבוע הראשון או השני של הקורס, תוכל להקשיב ללקוחות שלך ולעזור להם לקנות ממך במקום למכור להם. זה יכול להתאים לך?
גם כאן הסתבר שהשאלה הזאת לא בדיוק קלעה למטרה, שאלתי עוד שאלות, והסיכום של השלב השני, דוד רוצה ללמוד להציג את השירות שלו, בלי שזה יישמע כמחירה. מצוין, זה אחד הדברים שהקורס הקשבה שווה זהב מלמד, לא רק מלמד, אנשים גם מתרגלים תוך כדי הקורס. אז זו המטרה המשותפת לנו, יפה. אז עברנו לצומת השלישית, איך נגיע למטרה הזאת? שאלתי, האם אימון אישי של שעה כל שבוע יתאים לך? האימון הזה זה 3 חודשים, וסך הכל ההשקעה היא 4,200 שקל. והתשובה של דוד הייתה שהוא בעצם רוצה פגישות בקבוצה, הוא רוצה את האפשרות לא של למידה 1 על 1, אלא למידה בקבוצה. אז שאלתי, מה דעתך על 6 מפגשים? וגם כאן ציינתי את המחיר, והסיכום של השלב הזה, קורס בקבוצה קטנה, בהשקעה של 2,880 שקל, זו הדרך שמתאימה לדוד. בחירת הדרך הטובה עבור דוד. אני מבינה, הוא סיפר לי שהוא גר רחוק מהמרכז, הוא גר בדרום, ואין לו מכונית, אז שאלתי, מה דעתך על קורס קבוצתי שאני מעבירה דרך האינטרנט? זו אפשרות נוספת להשתתף בקורס בלי לצאת מהבית, ואין צורך בידע טכני, צריך רק ג'ימייל, עוד כמה פרטים. בסיכום, הדרך הכי טובה עבור דוד הסתברה כקורס אינטרנטי אינטראקטיבי. ועברנו משלב 4 לשלב 5. קביעת לוח זמנים ופעולה ראשונה. איך אתה משלם? בהעברה בנקאית או כרטיס אשראי? כן, הוא יכול למסור לי את הפרטים, ואני הייתי מוכנה לחלק את התשלום, והקורס מתחיל ביום ראשון הקרוב, והימים, הפרטים הטכניים, וכל הפרטים הטכניים האלה היו תשובות שלי לשאלות שלו, שאני עודדתי אותו לשאול. אוקיי? זה חלק ממחירה בהקשבה, אני מעודדת את הלקוח שלי לדבר ולשאול. אז זו הייתה דוגמה למסלול הקשבה, וכל השאלות האלה כתובות לי על נייר. נכון, אחרי 3-4 פעמים אני כבר זוכרת אותן, ולמרות זאת אני תמיד שומרת את השאלות האלה בהישג יד. עכשיו בואו נסתכל על מסלול מחירה במבט מקרוב. זו צומת אחת, זו צומת שנייה. בין צומת לצומת אנחנו רואים כמה אפשרויות. והמסלול הזה, הדרך בין צומת לצומת, בין שלב לשלב, נקרא תסריט הקשבה. כמה אפשרויות מעבר יש לדעתכם משלב הפנייה לשלב של מציאת המטרה המשותפת? המעבר הוא, אמרנו, דרך ברור הצרכים. ואפשרויות, יש שאלות ישירות, ויש שאלות עקיפות, ויש תיאורי מצב, ויש בקשה לתיאור תמונות אופק. הנה לכם האפשרויות. כל מסלול מייצג אפשרות אחת. זה המסלול שבו אני שואלת על קושי ואתגר, וזה המסלול שבו אני מתארת תמונות עם אז. זה המסלול של תמונת האופק. זה המסלול שבו אני שואלת על סיבות, וזה המסלול שאני מבקשת שיספר לי. ויש כמובן עוד מסלולים, אלה רק דוגמאות. אז כמו שראינו, יש הרבה מסלולים אפשריים מצומת לצומת, וכשאני מתכננת תסריט הקשבה, אני רושמת את השאלה שאני רוצה לשאול,
רושמת תגובה אפשרית של הלקוח, ורושמת שאלה לתגובה של הלקוח. לפחות פעם אחת את הרצף הזה. בפועל אני ממשיכה, בשיחה עצמה אני ממשיכה עד שאני מקבלת את התשובות שאני מחפשת. בהתאם כמובן לשלב בשיחה. בדוגמה שהבאתי, הזכרתי, דוד התקשה לומר מהו האתגר שלו. הסיבה למה פנה אליי התבררה כששאלתי על תמונת האופק שלו, איך הוא רוצה שיום העבודה שלו ייראה. ואילו הצורך שלו התברר כשהמשכתי לשאול מה מפריע לו, מה מקשה עליו לערוך 5 שיחות כל יום. בתסריט שלי יש למעבר הזה בין הצומת הראשונה לצומת השנייה עוד 10 שאלות. לא תמיד שואלים את כל השאלות וזה בסדר, אבל צריך שיהיה מוכן מראש. היתרונות של תסריט הקשבה. קודם כל, זו הכרה מעולה של המוצר או השירות. וביטחון, התלהבות מהמוצר והשירות, כי אני מכירה אותו כל כך טוב. יש לי שאלות מוכנות מראש, אני לא צריכה לעצור, אני לא צריכה לחכוך בדעתי, אני לא מתבלבלת. בלי תגובות אימפולסיביות, שעלולות לערער את האווירה הטובה שהצלחתי ליצור בשיחה, ואני נתפסת כמקצועית ואכפתית, וגם אתם תתאפסו כשקולים ולא מנסים לדחוף מחירה. אתם בסך הכל שואלים שאלות ומבקשים מהלקוח לענות לכם, מבקשים ממנו לדבר. הוא זה שבסופו של דבר רוצה לקנות. אתם תהיו נינוחים, מעוררים אמון, וכן, הלקוח רוצה לקנות, הוא הגיע אליכם כי הוא רוצה לקנות. בכנס ממש שמתקיים ב-21 במאי נעבוד על 21 השאלות שצריך לשאול את הלקוח כדי שהוא ישכנע את עצמו. 3 דרכים להחזיר כל שיחת מחירה למחירה בהקשבה, כי לפעמים אנחנו קצת נסחפים, וזה בסדר, כולנו בני אדם, פשוט צריך לדעת איך להחזיר את השיחה למסלול של מחירה בהקשבה, וכל אחד מהכנס יצא עם 2 תסריטי הקשבה שמותאמים לעסק שלו, כך שהוא יכול כבר אחרי הכנס להתחיל למכור בהקשבה, במקום לנהל שיחות מחירה שהן מתסכלות ומתישות. אז כן, הנרשמים לכנס יקבלו דפי עבודה, וכמו שאמרתי, כדאי להירשם כבר עכשיו, כדי לקבל את הדפים ולהתחיל לעבוד עליהם, להגיע לכנס מוכנים. תודה שהייתם איתי עד עכשיו. אתם מוזמנים באהבה להתקשר ולשאול שאלות בטלפון 03-558-6293, גם שאלות לגבי מילוי דפי העבודה, ובאימייל support@arianeschool.com, ואני מעבירה בשמחה ובאהבה רבה את שרביט הדיבור לאביטל, שתספר לכם על המאזן, על הכסף, על השקלים בעסק. תודה רבה. אז שנייה אחת אביטל, אני צריכה להוריד את השיתוף. בבקשה. אביטל, הבמה לרשותך. רגע, אני אעלה את השיתוף. רגע. רק תגידו לי שאתם רואות. כמעט. כמעט זה לא מספיק. מן הסתם. כן, תעלי את זה במצב של מצגת ולא פאורפוינט בבקשה. אני במצב של מצגת? לא, רגע. עכשיו. כן. טוב, אז בוקר טוב. אנחנו נדבר כאמור על טיפים, שכבר אריאנה ועופרה דיברה, אבל אני רוצה רגע לפני כן, טיפים זה דבר נחמד, כולם רוצים טיפים, או אולי שתגידו לנו מה לעשות כדי להצליח, ולהקשיב זה לא מספיק. יש כאלה
שלא עושים עם הטיפים האלה כלום, יש כאלו שישר פוסלים זה לא מתאים, יש כאלה שעושים בדיוק מה שאנחנו אומרים לכם, אומרים מה שהם שומעים בטיפ, ויש כאלה שיקחו את הטיפים האלה ויתאימו אותם לעסק שלהם, ואני מציעה לכם את החלק השלישי, תיקחו את הטיפים המדהימים מאוד שעופרה חרזה לנו, והטיפים המאוד מאוד נכונים של אריאנה, וגם את הטיפים שלי, ותתאימו אותם לעסק שלכם. לעבוד בעסק לאורך זמן, זה רק אם יש כסף, ולא אם אין כסף. גם אם מחליטים נניח לקחת הלוואה, צריך לדעת מראש שיש אפשרות להחזיר אותה, ולא לחשוב שאם אני אחזיר רק את הכספים שאני אכניס עקב ההלוואה שלקחתי. רק רגע, אביטל, את חזרת למצב של פאורפוינט ולא מצגת. אצלי באתר, רגע, עכשיו, עובדים עם הכסף שיש ולא עם הכסף שאין, ואני רוצה רגע להסביר כי זה משהו מאוד עקרוני. ייתכן וצריך סכום גדול לשדרג את העסק, ואין יכולת להמתין כמה חודשים ולצבור את הסכום הזה לבד. אך יש אפשרות לשים כבר היום סכום כסף שאותו אני אקח ואחזיר את ההלוואה, ואת הסכום כסף הזה אני יודע שיש לי עוד לפני שלקחתי את ההלוואה. זוכרים את ההמחרה מהוובינר הקודם? ואמרתי שצריך לחשב בהמחרה גם כסף לפתח את העסק? זה הכסף שאני יודע היום, שאני יכול להחזיר את ההלוואה, ולא לוקח הלוואה, הוא יתפלל שתהיה לי מספיק הכנסה להחזיר אותה. אני אתן דוגמה, אני רוצה לעסק אתר עולה בסביבות 10,000 שקל. כרגע אין לי את הכסף הזה, אבל אני צריך אתר לעסק, זה הדבר פחות או יותר מינימלי שהעסק צריך. ואני לא יכול להמתין 10 חודשים. אני יודע כבר היום שיש לי כל חודש אפשרות לשים פיזית במעטפה 1,000 שקל להרחבת העסק. לכן אני יכול ללכת לבנק ולבקש את ההלוואה, שסכום ההחזר שלה הוא הכסף שיש לי היום, הוא 1,000 שקל ולא שקל אחד יותר. אני מקווה שההסבר היה ברור. דרך אגב, ככל שמספר התשלומים גדול יותר, ההחזר הסופי גדול יותר. בהמשך, טיפ לעסקים שמתחילים את דרכם. רצוי מאוד להתחיל בעסק קטן. לא צריך להמתין שיהיו את כל הידע והמכשור. הידע כן, אבל המכשור בטוח לא, בעיקר לאלה שעוסקים במוצרים. ניתן להשלים את הדברים עם הזמן. כמובן שיש לזה גם השלכות על המחיר, שאותו תמכרו, כי כמו שאמרנו בוובינר הקודם, ניתן לתמחר גם ידע וניסיון, ואם אתם בתחילת הדרך, הייתה לי לקוחה שבנתה ציפורניים, ואני אומרת, אבל למה את לא פותחת את העסק? אז היא אומרת, כי אין לי מזגן וזה לא יהיה נעים. אז אם לא היה לה כסף להכניס מזגן, אז היא לא פתחה את העסק, אבל בינתיים היא השקיעה בהרבה מאוד דברים אחרים, לקחה כאמור הלוואה, וזה לא התחיל להחזיר את עצמו. אז כן, גם לתחילת הדרך יש מחיר. את המחיר מעלים עם הניסיון, כי אמרנו שלניסיון יש תמחור, אבל תתחילו לייתר גם אם אין לכם את הכל. טיפ נוסף זה לא להשוות. גם אם שניכם פירות, כל אחד הוא פרי אחר. גם אם שני עסקים מוכרים את אותו מוצר בדיוק, אף אחד לא יודע את המצב הכלכלי של העסק השני. מה שרואים מכאן לא רואים משם. תעבדו ותתמקדו בעסק שלכם. האם ההוצאה הכספית בנושא מסוים מתאימה לי ולא בגלל שהוא עשה? לא בגלל שהוא הלך או פרסם ויש לכם תחושה שהוא הצליח לרוץ ולעשות. רוב העסקים משדרים הצלחה כלכלית וזה בסדר. כל אחד צריך לעשות את השיקול הכלכלי בהתאם לתנאים שלו. שתהיו הכבשה הסגולה, אל תלכו עם העדר. תחשבו רק מה מתאים לכם כלכלית. אלו שמייצרים מוצרים, תתמחרו מוצר לפני שאתם קונים חומרי גלם, או בכלל מייצרים אותו. תפרטו לפרוטות
מה אתם זקוקים לייצר את המוצר, חישבו כמה יעלה לכם לייצר אותו, ואם הוא מתחרה בשוק. לכל אחד מוצר משלו, שנראה מאוד שימושי, והוא לא מבין למה האחרים לא חושבים כמוהו. האחרים הם הצרכנים, ועם התחושות אי אפשר להתווכח. לדוגמה לבחורה שמייצרת נרות, היה לה רעיון מדהים לנר. מה שיקר אותו מאוד, את הנר הזה, זאת האריזה שלו. בלי האריזה יהיה קשה לראות את הייחודיות של הנר, ויותר יפה יהיה למכור אותו באריזה. עשינו חשבון שהנר כזה, העלות שלו היא לפחות 60 שקלים. צריך לייצר לו אריזה מיוחדת שעוד אין בשוק. נכון שככל שנמכור יותר נרות, עלות הפיתוח תרד. ולכן השאלה האם יש כסף בצד לפיתוח או אין. בסופו של דבר היא יצרה נרות מדהימים ליום הזיכרון, האריזות עוד אין, אבל יצאה עם הנר הזה לשוק, הייתה צריכה לתת בזמן הנכון. כל עסק צריך כוכב, זוהר ונביחות של כלב. כוכב זוהר זה מוצר יקר שנמכר פחות, אך הרווח ממנו גדול. ונביחות של כלב זה מוצר שהרווח מהמוצרים שלו קטן, אך מגלגל הרבה כסף בעסק. בואו נדבר רגע על הקשר של הבנק. עד מתי אפשר להפריד את חשבון הבנק מחשבון העסק, חשבון הבית מחשבון העסק, לא לפתוח חשבון עסקי, אבל זה נדבר בכנס, או בכנס, או שאפשר לזה וובינר נוסף. היום נדבר על הקשר עם הבנק. הבנק הוא עסק לכל דבר. גם לא יש את היכולות שלו, מה גם שהוא מחזיק את הכסף, בעל הדעה. לכן צריך להתייחס אליו בכבוד. המגיע לו, גם אם לא ממש מגיע לו. הבנק לא חרש, באמת שלא. הוא יודע יפה מאוד מתי לפתוח אוזניים ומתי לא. ולכן, במידה שאתם רואים שיש התחייבויות שצריכות לרדת, בתזרים המזומנים אתם רואים שאין מספיק כסף, קשו לפקיד הבנק. תראו לו את התזרים, תסבירו לו במספרים מתי ואיך ייכנס הכסף. ואז ברוב המקרים הוא יאשר חריגה. ברור שאת המהלך הזה אי אפשר לעשות כל חודש או כל הזמן. אם כל חודש תחסר לכם כסף, זה אומר שהתזרים שלכם לא נכון. אז צריך לדעת מתי לעשות את זה. אבל תלכו לבנק קודם. לא שהוא ירים את הטלפון, אלא אתם תזמו את השיחה הזאת. אני רוצה לדבר רגע, כבר דיברנו על חוזים והסכמים, אבל אני רוצה עוד שנייה לדבר על זה. כי אני פוגשת את השגיאה הזאת יותר ויותר, גם בחלק הגישורי שאני מגשרת, וזה פשוט משהו שחייבים לעשות אותו. כמגשרת אני מגשרת לפעמים על סכסוך בין שני גורמים, מוכר וקונה, שהתחייבו על מוצר מסוים, ולפעמים באלפי שקלים, בלי שום דבר כתוב. שיפוצניק שפרק בית לגורמים, ואין שום דבר סכם בינו לבין בעל הבית. חוזה יכול להיות על מפית נייר במסעדה. זה חוזה שאפשר ללכת איתו אחר כך לבית משפט, או למגשרים שתבינו, העיקר שיכלול את כל התנאים משני הצדדים. תסכימו על כל דבר שאתם חושבים, תכניסו לחוזה הזה כל דבר שאתם חושבים שיהיה נכון. כמו יציאה מהשירות. לפעמים יש, לפחות אצל אנשים שנותנים שירות, מאמנים וכל המלווים האלה, שזה לא מסתדר, אוקיי? תנו אפשרות לצאת לאנשים, זה נראה אמין יותר. זמן הגשת מוצר, אם אתה קונה משהו ממישהו, אז אתה צריך לדעת מתי אתה מקבל את זה. בימי עבודה, לא בעוד חודש, לא בעוד חודשיים, ימי עבודה. יש גם בחוזים שלכם, שאם אתה עושה מישהו, תכתבו שאתם עובדים 5 ימים בשבוע. זה מאוד חשוב, אנשים חושבים שאנחנו בעלי העסקים הקטנים עובדים 24/7, זה לא נכון. ואז הוא מתקשר ביום שישי והוא לא מקבל תשובה, אז הוא נורא נפגע, כי אתם לא עונים לו, אתם לא עומדים בזמנים. לכן זה חלק מאוד מאוד חשוב, ואני כבר מכירה לו מעט העסקים שהלקוחות שלהם פשוט ברחו, כי ביום שישי לא ענו, מה נעשה? תחתמו עם תאריך ושתי חתימות. תזכרו, בבוא היום, הדפים האלה, גם המפית וגם סתם נייר, תופס בבירור או בבית משפט.
זה פחות או יותר הטיפים שהיום אני רוצה לדבר, אבל רגע לפני שאריאנה ואופרה עולות בחזרה, אז אנחנו עשינו פה סדרה של 3 וובינרים, ואני רוצה להגיד לכם, אני רוצה להגיד תודות, באמת להגיד תודות, ואני תכף אגיד לכם למה. קודם כל לאריאנה, על כל החלק הטכני, הדפי נחיתה והוובינר עצמו, ולאופרה על כל הגרפיקה, ולמה אני אומרת להן תודה? כי שתיהן עזרו לי להגשים חלום של הוובינרים ושל הכנס, וזה בכלל טיפ מכיוון אחר, שיתופי פעולה נכונים, אפשר לדבר על זה שעות. אז לשתיכן המון תודה, ועכשיו אתן יכולות לעלות, ובואו רגע נדבר על הכנס. אתם איתי? כן. כן. יפה, אז קודם כל בואו באמת נדבר מה הלאה. שנייה, אביקל? כן. המצגת שלך משום מה לא רצה, בואי תשימי את השיקופית של הכנס, שכולם יראו את הפרטים. יהיה למעלה. לא, כתוב הכנס ב-21 ובואו נפרט אותה. זהו, תראי את זה. זה לא רצה? לא, המצגת לא רצה. טוב, אז דיברתי. לא נורא, אנשים שמעו וזה היה מאוד ברור. לא, גם המצגת שלי היא תמונות, אין שם הרבה מה להגיד, אז המצגת שלי היא תמונות, אז זה לא נורא. אז רגע, ועכשיו גם לא רואים? עכשיו רואים. אוקיי. אז את התודות שלי לא שמעתם? כן. אז הנה למה לא הגבתם, כי לא ראיתם. אז בסדר, אז בואו רגע נדבר על הכנס. כמו שאופרה אמרה וגם אריאנה, תראו, תיאוריות זה מאוד יפה. גם אנחנו פה נתנו 3 וובינרים של המון תיאוריה. מה עושים עם זה? ברוב המקרים, רוב האנשים לא עושים עם זה כלום. כי אחרת, אם אתה יושב בכנס ואתה אומר, תשמעו, אני הצלחתי, תעשו ככה וככה וככה וככה, רוב האנשים היו עושים ואולי היו מצליחים. אנחנו רוצות ללמד אתכם ממש מה עושים. ולכן זאת הייחודיות של הכנס. זה לא יהיה כנס המוני, יהיה כנס במספר כזה שיוכלו לשבת מול שולחנות בלשכת המסחר, ומי שמכיר את האולם של לשכת המסחר יודע את הגודל שלו פחות או יותר, והמטרה היא באמת לעבוד, ולכן הוא לא יהיה כנס המוני, ולכן ברגע שיגמר המקום, אנחנו לא נוכל לקבל יותר אנשים. ואנחנו מזמינות אתכם לקבל 3 דפי עבודה, ייחודיים שאם תמלאו אותם ישירות כל אחד על העסק שלו, תקבלו מזה המון תועלת. יפתח לכם את הראש לחשיבה אחרת. בואי אופרה, את רוצה לספר קצת מה יש בדפי עבודה שלך, ואחר כך אריאנה, ובסוף אני? בשמחה. דפי עבודה מכוונים לכל עסק באופן אישי. זאת אומרת, זה לא עבודה קבוצתית. כל עסק הוא שונה מאחר. יש עסק שנותן שירות, ויש עסק שמציע מוצר. ולכן, כל אחד יקבל את הדפים שאנחנו נשלח לנרשמים מראש, ולמה אנחנו שולחות את זה מראש? כדי שיהיה לכם זמן, ולא על רגל אחת, ולא על הברכיים ברכבת, אתם יכולים. אם זה הזמן הנוח לכם כמובן, אבל עדיף לפני, באמת בראש שקט, לשבת ולענות לעצמכם, לאמת שלכם, את התשובות. והשאלות שם הן בעצם מובילות אתכם להעלות תהיות, דברים שאולי חשבתם עליהם, אולי לא חשבתם עליהם, שתגיעו פשוט מוכנים למפגש. שאלות לדוגמה, כמו שאני חוזרת על זה הרבה פעמים, יש אנשים שהעסק שלהם קיים כבר הרבה מאוד זמן, אבל אני מגיעה אליהם ואני אומרת להם, אוקיי, ומעולה, ולפני שאנחנו יוצאים עם העיצוב, עם הפרסום ועם המיתוג, מי קהל היעד שלכם, למי אנחנו ממקדים את הפרסום, וזהו, ואז שתיקה. לא יודעים לענות לי. אז אומרים לי כולם, לא, אין מצב שכולם הלקוחות שלכם. כולם, יש להם הרבה אחרים. זכרו, אנחנו דיברנו על איחוד ועל בידול. מה מיוחד בקהל שלכם? תצמצמו את הקהל. שימו לב כמובן לא לצמצם יותר מדי, כי אם תצמצמו יותר מדי, תישארו אתם עם עצמכם. תנסו לצמצם כמה שאפשר עד נקודה שאתם אומרים די. ויכול להיות שנקודה הזאת, עכשיו, למה אני אומרת את זה? תרשמו את זה על הדף. תעלו את זה בכנס. אנחנו נשאל אתכם שאלות, זה יהיה כנס פעיל.
זאת אומרת, שאם אני מגיעה לנקודה שאני מדברת בכנס על קהל יעד, ואני מתמקדת בזה, האחד יצביע ויגיד, אוקיי, קהל היעד שאני אמרתי הוא אדריכלים. מצוין. עכשיו השאלה, אדריכלי נוף, אדריכלי בתים פרטיים, אדריכלים של בניינים, אדריכלים של מבנים ציבוריים, איזה אדריכלים? יכול להיות כולם, יכול להיות להתמקד, ויכול להיות שדווקא המקצוע של אותו אחד שפנה עם השאלה, פתאום הוא אומר, נכון, אני אך ורק מבנים ציבוריים, אני בכלל לא קשור למבנים של 50 קומות, למה לי לפנות לקבלנים גדולים, למה לי לפנות לחברות הגדולות, אני צריך לפנות לעיריות, לדוגמה, אוקיי? חשוב לענות על השאלון מראש, תוך שקט בראש, וככה אתם מתמקדים בתשובות שיהיו אמיתיות לכם. ואחד אחד אנחנו כמובן נשתדל לענות לכולם, בגלל זה לא מסה. לא הולכים להיות מאות, אנחנו מדברים על כמות של עשרות, כדי שבאמת נוכל להגיע לכולם במהלך שעות הכנס. מדובר על 3.5 שעות לערך, שבהם אנחנו רוצים באמת להשתדל לענות לכל אחד ואחת מכם, לפחות על שאלה ממוקדת אחת. אריאנה, מה אצלך יש בדפי עבודה? פחות או יותר. לא שומעים אותך? כן, אז ככה, כרגע לא כל כך רואים, פשוט הייתה שאלה, כרגע לא כל כך רואים את השקפים, כי כל אחת שמדברת רואים את מי שמדבר, ורק כשאביטל מדברת רואים את השקף שלה. אז זו התשובה לשאלה שעלתה כאן. ואני, בדפי העבודה שלי, אני בעצם מבקשת שתחשבו על המוצר או השירות שלכם, ותרשמו שם את כל התכונות של המוצר או השירות. זו דרך מעולה להכיר את המוצר או השירות שלכם, ככה ממש את הקרביים שלו, להכיר את כל הפרטים הקטנים, כולל זמן, מוגבלות בכמות. לדוגמה, אם חנות מחזיקה רק 10 פריטים מסוג מסוים, אז זה חלק מהתכונות של אותו מוצר. יש רק 10 פריטים כאלה. אני לדוגמה, בקורסים שלי, יש חלק מהקורסים ששם אני מעבירה את זה לקהל גדול יחסית, של 30-40 איש, אבל רוב הקורסים שלי אני מעבירה אותם בקבוצות קטנות של בין 6 ל8 אנשים. זה חלק מהתכונות של אותם קורסים. אוקיי? אז אני מבקשת לרשום שם את התכונות, את הסיבות לתכונות. שוב, זו עוד דרך להכיר טוב יותר את המוצר או השירות. לפעמים הסיבה לתכונה זה כי ככה זה מגיע מהחברה שמייצרת, אבל הרבה פעמים הסיבה לתכונה תלויה בנו, וזה חשוב שנדע מה הסיבה לאותה תכונה, וכמובן להפוך את התכונות לתועלות. זאת אומרת, לציין את אותן תכונות רק בשפה של תועלת ללקוח. שוב, לדוגמה, אם יש רק 10 פריטים כאלה בחנות, התועלת ללקוח זה שאומר שזה תמיד מוצר טרי, כי יש תחלופה מהירה, יש רק 10 כאלה, וכשזה מגיע, כשזה נגמר, מזמינים חדש, אז זה טרי. בדוגמה, בקורסים שלי, כשאני עושה קורסים לקבוצות קטנות, היתרון הוא שאני יכולה להקדיש תשומת לב אישית לכל אחד, ולעבוד עם כל אחד על האתגרים הפרטיים שלו, או שלה. וכן, צריך למלא שם 20 תכונות, אז גם אני מבקשת, תורידו את הדפים האלה, ותשבו ככה בשקט, קחו לעצמכם את הזמן, ותמלאו. יכול להיות שלא תצליחו למלא את הכל בפעם אחת, זה בסדר, קחו לכם את הזמן, וכמובן מי שמתקשה יכול
לשלוח לי אימייל ולהתייעץ, או אפילו להרים טלפון ואנחנו נקבע מועד לדבר בטלפון. אז זה לגבי הכנס. בכנס עצמו, אני מאוד מאוד ממליצה שתבואו מוכנים. מי שיעשה את העבודה... כדאי שיבוא מוכן. סליחה? מי שמכיר אותך, אז כדאי שיבוא מוכן, זה מאוד חשוב לך. זה מאוד חשוב לי שיבואו מוכנים, נכון? דרך אגב, אני גם בקורסים שלי נותנת שיעורי בית, ואני מבקשת מאנשים שיבואו לכל הדרכה, כשהשיעורי בית האלה כבר מוכנים, לא לעשות אותם בזמן ההדרכה, כי הם מפספסים חלק גדול מהתועלת של ההדרכה אם הם לא מגיעים מוכנים. תודה. אז כן, אז זה, כמו שאמרתי, בכנס עצמו, מי שבא מוכן עם התכונות, אז אנחנו נעבוד על איך להפוך את התועלת לשאלה, וזו הדרך שבה אנחנו נציג את התועלת במחירה בהקשבה, וכמובן נעבור על המסלול ואיך להחזיר כל שיחה לשיחת הקשבה. תודה אריאנה. הטופס שלי הוא בעצם טופס אקסל. אתם לא צריכים למלות אותו, להבדיל, לא, סתם, אתם לא צריכים למלות אותו, אבל אתם צריכים להגיע איתו עם המחשב שלכם. אבל מה אתם כן צריכים לעשות? אתם צריכים לאסוף בשבועיים, כמה זה, 3 שבועות מהיום בערך? שבועיים? שבועיים בדיוק. לאסוף את ההוצאות של העסק. להתחיל לחפש כמה אתם מוצאים על כל דבר. אתם תראו שברגע שאתם תתחילו לאסוף, אתם רק תראו כמה דברים אתם משלמים בהוראות קבע בזה, ואתם אין לכם מושג. עכשיו, יכול להיות דברים למשל, כמו שנתתי דוגמה בוובינר הקודם, כל מיני אדריכלים שיש להם בנק תמונות שמשלמים אותם 3 חודשים בשנה, אבל, ואז פתאום שוכחים מזה, כי 8 חודשים או 6 חודשים זה לא יורד בחשבון הבנק ושוכחים מזה. אבל זו הוצאה שנתית, אז אני מבקשת מכם לנסות לאסוף מה שיותר הוצאות שנתיות. כמה אתם מוצאים, מי שיש לו עסק בעצמו, שכר דירה, ארנונה, חשמל, מים, זה ברור. מי שעובד מהבית, גם שכר דירה, ארנונה, כי מי שעובד מהבית, והוא לא עסק פטור, הוא עסק מורשה, הוא יכול להוריד את זה. עכשיו, אני יודעת שמנהלי חשבונות עושים את זה, הכל נכון. התזרים מזומנים בא להגיד כמה אני מוציא החודש, כמה אני צריך להציד, ואם נניח, אני חוזרת לבנק תמונות, אם אני צריך החודש, אני משלם את זה ב3 תשלומים, אבל אני צריך את הכסף הזה פיזית, אז אני ארשום את זה בתזרים מזומנים, ואני אוציא את זה החוצה לתוך מעטפה, שכשאני צריך לשלם את זה, יהיה לי את הכסף, כי אמרנו שעובדים עם כסף שיש, ולא עם כסף שאין. אז תבואו עם טבלת האקסל בתוך המחשב שלכם שמורה, עם ההוצאות, אם אתם יכולים כבר, אם אתם תסתכלו בצד ימין, יש שורות למלות אותם בהוצאות, אנחנו פשוט נבנה לנו טבלת תזרים מזומנים, כי אין מה לעשות, גם לעסק קטן ביותר ולעסק גדול, צריך תזרים מזומנים אצלכם במחשב, ולא אצל רואי החשבון. זה הבדל מאוד משמעותי. אז זה הדברים שאני מבקשת לקראת הכנס, תתחילו לאסוף הוצאות שלכם. אתם תראו כמה מהר, אתם חלק, זה מתפרע, כאילו, כל הכספים הקטנים שהולכים לקנות חלב לעסק, כיבוד, קיבה או איזה, זה דברים, זה כסף קטן שנעלם. אז תתחילו, אז זה מה שאני מבקשת לאסוף. אז כאמור, אנחנו מזמינות אתכם לכנס ב-21 למאי. אנחנו תכף, אריאנה, אנחנו נשלח לכם את הקישור לכנס. שמתי כבר את הקישור מתחת לחלון ההדרכה. אוקיי, ואנחנו גם נשלח את זה באימייל. יש, אחרי שאתם נרשמים, יש מכתב תודה שנרשמתם, שם יש את הקישור לטפסים. עכשיו, כמובן, יש שם גם את הטלפונים שלנו, ויש שם את כל הדברים שאתם צריכים בשביל להבין. אם לא הבנתם מספיק, לא להתבייש. אני אישית הכי נוח לי שעבדו אותי באימיילים, אבל גם טלפונים זה בסדר.
אם אנחנו לא חוזרות בדיוק, אז אנחנו נחזור. אנחנו מאוד מאמינות בכנס הזה. אנחנו מאוד מאמינות מזה שאנחנו מבינות שיש עסקים שצריכים שישבו איתם ויעבדו איתם, וזה הכי בסדר, זה לא משהו שהוא לא נכון. ואנחנו מאוד מאמינות בכנס הזה, ואנחנו מאוד מקוות שתצטרפו אלינו. זהו, נכון? עוד משהו? אוקיי, מילה אחרונה, אני שוב מודה לחברות שלי שהשתתפו יחד איתי ועזרו לי גם כן להרים את המיזם הזה, זה מיזם משותף, ואני מקווה לראות את כולכם בכנס, שנוכל לעבוד ביחד ולקדם ביחד את העסק שלכם. אז שיהיה לכולנו יום נפלא. בהצלחה ונתראה. נתראה, ביי.